שלום לכולם, כאן חננאל מלכה ואני המרכז הארצי של חידוני התנ"ך, והיום אנחנו נעשה שיחה על איך לומדים בחידון התנ"ך שמתקיים ביום העצמאות בכל שנה כאן בישראל. אנחנו נתמקד בכמה נושאים מרכזיים. דבר ראשון, אנחנו נדבר על למה ללמוד, ואנחנו נדבר גם על מה ללמוד, אבל יותר חשוב מזה זה איך ללמוד בצורה יעילה. כלומר, איך אנחנו מכניסים הרבה מאוד חומר בלי הרבה זמן. ככה, ממש כמו שאפשר. אנחנו גם נדבר על איך מורכב בכלל החידון המוקדם בכתב, ואיך מורכב החידון הפומבי. מוכנים? יפה מאוד. בואו נתחיל. אז קודם כל, למה ללמוד תנ"ך? התשובה לזה זה בגלל שהתנ"ך זה הספר המאחד של כל עם ישראל. באופן פשוט. התנ"ך הוא הספר היסודי של מורשתנו ההיסטורית, והוא גם הבסיס לכל הספרות התורנית שבאה אחר כך. המשנה, התלמוד והמדרש. הכל נגזר מהתנ"ך. אבל זה באמת הרבה יותר מזה, בגלל שהתנ"ך הוא הספר שמספר לנו מי אנחנו, מאין באנו, ולמה אנחנו בכלל נמצאים כאן בארץ ישראל. התנ"ך נותן לנו תשובות לכל השאלות האלה ולהרבה יותר. וכמובן, לא הזכרנו את ערכי הנצח, לאור חזונם של נביאי ישראל, לדוגמה שלום עולמי, צדק חברתי, אהבת השונה, כל אלו דברים שכל העולם למד מהתנ"ך. כן, מהתנ"ך שלנו. אז לפני שהולכים ללמוד פילוסופיה, תפתחו רגע תנ"ך. ועכשיו, אחרי שהבנו את הלמה, בואו נוודא שכולם יודעים את המה. אז כן, קודם כל צריך לדעת מה לומדים. מה החומר לחידון? אז טוב, אתם יודעים, התנ"ך מורכב מתורה, נביאים וכתובים. החומר יופיע מיד על המסך, בואו נעבור עליו רגע. ספר בראשית, כמו שאתם יכולים לראות, כל הספר, נכון, ספר סיפורים בעיקר. ספר שמות, פרקים א' עד כ', פרק כ"ד, פרקים ל"א עד ל"ד. ספר במדבר, פרקים י' עד י"ז, פרקים כ' עד כ"ה וכ"ז ול"ב. ויקרא, פרקים י"ט וכ"ג עד כ"ד. דברים, פרקים י"ב עד י"ד, י"ז י"ח ול"ד. ובנביאים יש לנו את יהושע, שזה פרקים א' עד י"א, פרק י"ד, פרק כ', פרקים כ"ב עד כ"ד, ושופטים כל הספר, שמואל א', שמואל ב', מלכים א', מלכים ב', כמובן פרקים סיפוריים כל הספר. בנביאים האחרונים, ישעיהו, פרקים א' עד י"ב, ס' עד ס"ו, ירמיהו, א' ב', י"ח עד ל"ג, ביואל כל הספר, עמוס כל הספר, חגי כל הספר, איוב א' ב' בפרק מ"ב, קהלת פרקים א' עד ד', י"א עד י"ב, עזרא פרקים, שימו לב, זה מחולק א', ג', ז', ט' וי', נחמיה א' עד ו', ח' עד י' וי"ב, י"ג, וגם ספר יחזקאל, יש לנו פרק א' עד ד', י"ז עד כ', כ"ז עד כ"ח, ל"ז עד ל"ט, הושע פרקים א' עד ג', י"א עד י"ד, מיכה כל הספר, חבקוק כל הספר, זכריה פרקים א' עד ד', ז' עד י"ד, מלאכי כל הספר, תהילים פרקים פ' עד צדיק, סך הכל 10 פרקים, משלי כ' עד ל"א, 11 פרקים, דברי הימים ב', שימו לב, אין דברי הימים א', פרקים כ"ח עד ל"ו, רות כל הספר, אסתר כל הספר. שכחתי משהו? נראה לי שלא. זה נשמע הרבה, נכון? טוב, זה באמת לא מעט. והשאלה היא, איך לומדים את כל זה בזמן הלא רב שנותר לנו עד החידון העולמי? אז קודם כל, בואו נתמקד. צריך ללמוד הכל. זה הכי נכון והכי בטוח. אין לכם זמן ללמוד הכל? אז בואו נעשה סדר עדיפויות. בואו נראה מה צריך ללמוד קודם ומה נלמד אחר כך. קדימה. הכי חשוב לדעת את הפרקים הסיפוריים. כלומר, כל פרקי התורה שהם יותר סיפוריים, למשל, ספר בראשית, ספר שמות, ספר במדבר, סיפורים, תחשו חזק, מאוד מאוד חשוב. וגם פרקי הנביאים הראשונים, יהושע, שופטים, שמואל, מלכים, כל אלה זה פרקים סיפוריים, וכמובן החלקים בכתובים שהם סיפוריים, כמו מגילת רות, ספר אסתר, ספר יונה, שזה מהנביאים בכלל, ועזרא ונחמיה, שכולם סיפורים, דברי הימים ב', כל מה שהוא סיפורי, תמיד המשקל שלו בשאלות הוא יותר גדול, לכן זו המלצה ראשונה. קודם כל בואו נדע את הסיפורים.
אלה הספרים המרכזיים שלכם לדעת היטב היטב היטב. ידעתם? אתם יודעים את זה כבר טוב? מעולה. אפשר לעבור לשלב הבא. אם סיימתם את זה, הגיע הזמן לעבור לנבואות. אבל הנבואות זה כבר ים גדול מדי. מה אפשר ללמוד? יש את כל ישעיהו, ירמיהו, יחזקאל, הנביאים הקטנים. זה כבר יותר מדי. איך לומדים את זה? זה גם מורכב. זה גם יותר מדי עמוס. אז השיטה כאן היא, אני אגלה לכם סוד. יש נבואות יותר מפורסמות מאחרות, שגם אותם אני ממליץ ללמוד קודם כל את הפרקים הבאים שהם יותר מפורסמים. שימו לב למסך הבא. בישעיהו, הפרקים המרכזיים, פרקים א', ו', ז', י"א, י"ב, ס', ס"ב, ס"ג, ס"ו. ירמיה יש לנו פרקים א', ב', כ"ח, ל"א, ל"ב. יחזקאל פרקים א', ל"ז, ל"ט. עמוס פרקים ב', ג', ט'. מיכה פרקים ה', ו'. יואל פרק ב'. זכריה פרקים ב', ג', ד', י"ד. אם אתם ככה תוהים אילו מהפרקים ללמוד, אני ממליץ לכם, בהתחלה תלמדו את אלה, ואז תלמדו את השאר בגלל שהם יותר מרכזיים. טיפ קטן. וזו המלצה שלי לכם, למי שיש לו זמן מצומצם. תנסו את הזמן שיש עד החידון היטב. תקבעו לוז, כלומר לוח זמנים יומי ללמידה. אל תוותרו על זה. כל יום תדעו מה אתם לומדים, תקבעו לעצמכם דברים ללמוד, וקחו את זה כמשימה. יפה מאוד. דיברנו על מה החומר, דיברנו על מה להתמקד, דיברנו שצריך לעשות לוח זמנים מאוד מסודר, ועכשיו אנחנו נתחיל לדבר על איך הולך המבנה של החידון בכתב. בואו נראה את זה. אז החידון בכתב, שזה השלב הראשון לפני שאתם הולכים לחידון הפומבי, שכולכם נבחנים עליו, פה בארץ, הוא מבחן רק על פשט, בלי פרשנים בכלל. הבנתם? פשט בלבד, בלי פרשנים. כמו בכל מבחן, יהיו שאלות קשות יותר, יהיו שאלות בינוניות, ויהיו שאלות יותר קלות. המבחן הזה מורכב בסך הכל 50 שאלות. בסך הכל אפשר לצבור בו 50 נקודות. מבנה המבחן הוא ש30 מהשאלות יהיו שאלות אמריקאיות, מה שנקרא שאלות סגורות, עם 4 אפשרויות ותוכלו לבחור את התשובה הנכונה. 20 השאלות האחרות יהיו שאלות פתוחות, בלי תשובות, ואתם תצטרכו להשלים את התשובה הנכונה מעצמכם. בסדר? חוץ מזה, למבחן יתווספו עוד 10 שאלות, במקרה ולא תהיה הכרעה. שימו לב, זה נקרא שאלות מילואים, והניקוד הזה של השאלות האלה לא יילקח בחשבון בציון הכללי של המבחן. בסדר? אני חוזר. 10 שאלות האלה זה שאלות רק אם יש לי טקו ואני צריך להכריע משהו מסוים, אז אני משתמש ב10 שאלות האלה. הציון שלהם לא קשור לציון של החידון בכתב. אז לא להיבהל. בסדר? תהיה לכם שעה לכל החידון הזה. 50 שאלות ועוד 10 שאלות. לגבי נושא, הרבה שואלים אותי, מה הנושא של החידון בכתב? אולי אפשר להתכונן אליו איכשהו, אז אני כבר אומר לכם, חבר'ה, אין נושא לחידון בכתב. אל תנסו להאמר, צריך לדעת באמת הכל. אבל אם תעקבו אחרי מה שאמרתי קודם, על הפרקים הנבחרים, בנביאים והפרקים הסיפוריים, אז סביר להניח שתקלעו לפחות 70-80%. בסדר? שימו לב כמה טיפים שאתם צריכים לדעת. אין השלמת פסוקים בחידון בכתב. בסדר? אז כל מי ששואל, רגע, יהיה צריך להשלים פסוק? אז אני כבר אומר, חבר'ה, לא יהיה. לא יהיה השלמת פסוקים. לגבי רשימות, אתם מכירים את הרשימות שצריכים לשלם בעל פה? את כל השושלות ואת כל השנים של המלכים וכו' וכאלה? תשמעו, בכל המבחן בכתב יהיו עד 2 שאלות כאלה. אולי גם זה לא יהיה. מה שאומר משקל מאוד מאוד קטן של שאלות יהיה מהרשימות הגדולות. לכן אני ממליץ לכם שמי שיש לו את הזמן ללמוד גם את הדברים האלה, מדהים. אם אתם לחוצים בזמן ואין לכם את הזמן ללמוד את הרשימות האלה בעל פה, כי בדרך כלל ככה לומדים אותם בעל פה, אז אני מציע לדלג ולהתמקד בפרקים שאמרתי קודם. כי יחסית למשקל, 2 שאלות לעומת כל 50, אני צריך להתמקד בדברים שדיברנו עליהם קודם. אז עכשיו דיברנו על המבנה של החידון בכתב. עכשיו נדבר על הדבר החשוב של איך למעשה אנחנו לומדים. טיפים ללמידה בעברית, באנגלית ובספרדית ישלחו לכם במייל, שם גם תוכלו למצוא את כל החומר של החידון שראינו קודם בשפות שלכם. בסדר? למי שפספס. 16 מתמודדים עם הציונים הכי גבוהים יעפילו לחידון הפומבי.
והניקוד שצברתם במבחן בכתב מצטבר בשלב הראשון, בסדר? וזה מאוד חשוב להוציא ציון טוב במבחן בכתב, כי הרבה מאוד תלוי בזה. שימו לב, אני חוזר. המבחן בכתב, עד 50 נקודות אפשר לצבור בו. השלב הראשון של החידון הפומבי זה שלב שבו למעשה כל אחד מה-16, כי יש 16 מתמודדים בשלב הראשון, מקבל שאלה אחת עם שני חלקים. כל שאלה כזאת, כל חלק נכון שהוא עונה 6 נקודות. בסך הכל יכול לצבור בשלב הראשון 12 נקודות. מה שזה אומר שלמבחן המקדים שעשיתם יש משקל גדול, בגלל שהציון מסתבר לציון הזה. הבנו? אז 50 נקודות במבחן בכתב ועוד 12 נקודות בשלב הראשון. הלאה. בסדר גמור. השלב השני של חידון התנ"ך. בשלב השני אנחנו מצמצמים. אתם זוכרים? בהתחלה היינו 16. מה-16 ירדנו ל8 בלבד. כל השמונה האלה יקבלו שני סוגים של שאלות. בשלב הראשון יהיה עליהם לזהות ספר, על פי רמזים. בהתחלה יהיה להם רמז שהוא קשה, ואם הם יצליחו לנחש את הספר על פי הרמז הזה, הם יקבלו את מלוא הנקודות. אם הם יבקשו עוד רמז, כי הם לא יצליחו לזהות את הספר בשלב הראשון, הם יקבלו רמז נוסף, אבל פחות נקודות. אחרי שהם הצליחו לגלות את הספר, הם ישאלו 5 שאלות בדקה. שמתם לב? 5 שאלות בדקה. דקה זה הרבה מאוד זמן, אוקיי? לא להילחץ, דקה זה לא מעט זמן. אני בטוח שאם תלמדו טוב גם תצליחו לעשות טוב גם בשלב הזה. אחרי השלב הזה, שכל אחד קיבל גם שאלת זיהוי ספר וגם 5 שאלות בדקה, אנחנו עוברים לשלב השלישי, שאלת ראש הממשלה. כן, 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 ראש הממשלה בעצמו ישקיע בכם שאלה, הבנתם? תחשבו על זה. אחרי שני השלבים האלו, רק 4 יעלו לשלב השלישי של שאלת ראש הממשלה. שימו לב, רק 4 הנבחרים שלנו. הם יקבלו את שאלת ראש הממשלה שמורכבת בדרך כלל מ8 עד 16 שאלות, 2 שאלות לכל שאלה, ובסופו של דבר, אחרי כל זה, אחרי השלב הראשון, אחרי השלב השני, אחרי השלב השלישי, אנחנו נדע מי הם השניים שיעלו לשלב האחרון של החידון, שלב הראש בראש. שבשלב הזה אנחנו כבר נדע מי הזוכה. יהיה לנו מקום ראשון, מקום שני, ושני סגנים שזכו במקום שלישי ורביעי. המקום הראשון והמקום השני יזכו במלגה של לימודים פה בישראל. אוקיי? פרס שווה מאוד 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 מאוד, אז מאוד שווה, מאוד כדאי להשקיע מלגת לימודים שלמה ל4 שנים. לכל תואר שיבחרו בכל מוסד לימודי. אוקיי? הבנו את זה? יופי. אבל זה רק הבונוס. בסדר? מקווה שקיבלתם איזה קצת מושג על חידון התנ"ך, על השלבים שלו, על החומר, על מה הולך להיות. אנחנו מאחלים לכם הרבה הצלחה, ותזכרו, אתם כבר אלופים. עצם הידיעה שלכם בתנ"ך עכשיו, שאתם עכשיו יודעים, העובדה שהיום אתם יודעים הרבה יותר ממה שידעתם לפני שהתחלתם את כל העניין של הלמידה, זה הפרס האמיתי. תמשיכו להצליח ותזכרו טוב. אתם אמנם זכיתם והגעתם לדבר הזה, אבל יש עוד הרבה חבר'ה שישמחו וירצו במדינות שלכם. אז אני אומר לכם, קחו את המדינות שלכם כפרויקט, קחו בית ספר, קחו כמה חבורה של ילדים שתקימו ותכשירו אותם אל הדור הבא לחידון התנ"ך. נעשה ונצליח. תודה רבה שהייתם איתנו. ביי.